שלמות האדם, רבותיי, היא לא העולם הזה, כמו שכותב הרמח"ל במילים הראשונות שלו לספר מסילת ישרים. האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. אדוני, תכניס את זה לראש שלך. העולם הזה הוא רק מעבר. כל העולם הזה פרוסדור בפני העולם הבא. התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. תכניס את זה לראש. כבוד הרב, עולם הבא, מי היה שם? מישהו עזר משם? מישהו עזר משם? באמא שלך, כבוד הרב, באמא שלך. מישהו עזר משם? אז קודם כל, כן, מישהו חזר משם. בית, אני לא צריך שמישהו יחזור משם כדי לדעת שכל מה שחזל אמרו, כל דבריהם כגחל אש, וכל מה שהם אמרו זה אמת לאמיתה. ואנחנו יודעים שכל מה שהתורה שלנו אמרה אמת, כי כל מה שהתורה הבטיחה יתקיים, כל מה שהנביאים הבטיחו יתקיים, והכל אמת יציב ונכון וקיים. אז אני לא צריך ראיות. שום ראיות אינני צריך. וכל יהודי יודע שיש המשך. כל יהודי, רבותיי, יודע בסתר ליבו, יושב בסתר עליון. בתוך הבטן שלך יושב עליונו של עולם. כל יהודי בתוך ליבו יודע את האמת. העולם הזה, כולם יודעים שהוא לא נגמר. והכי בדיחה, הכי בדיחה בעולם. סליחו שאני משתמש בזה, אה? אתם זוכרים את רבין, יצחק רבין המנוח, זה שנרצח? אתם זוכרים? הדליקו נר ליצחק רבין. מי זה? השמאלנים. הם עשו את הקמפיין הזה, ואני עומד ושואל, אתה שמאלן, אתה אומר שאתה לא מאמין בכלום, מה לנר ולמת? מה אתה עושה לו אור? כאילו מה זה עושה? זה יקים אותו? הרי אתם אומרים שמי שמת נגמר. הכי מצחיק, בקיבוצים, מי שהוא מת, אנחנו נשיר לו את השיר הזה, הוא מאוד אוהב את זה. מה הוא אוהב? הוא הפסיק לאהוב. הוא כבר לא אוהב יותר, הוא כבר לא פה. לא, לא, בואו תשיר, ומדברים איתו. יצחק! אתה שומע? לא. הוא היה צריך לענות לך. לא. לשיטתך לא שומע כלום. איך אתה מדבר איתו? מה, אתה סתום? מה אתה מדבר איתו? עם מי אתה מדבר בדיוק? הוא מת! מת! נגמר! לא. אפילו הוא סותר את עצמו בתוך המעשים שלו, הוא סותר את עצמו. הוא יודע שיש המשך. מה אתה עושה? אמרתי לכם, היה פעם איזה אחד אומלל מהאומללים הגדולים של העולם החילוני. מסכן, אני ממש מרחם עליו יהודי, הלוואי שיזכה לעילוי נשמה. הלוואי. היו קוראים לו דן בן אמוץ. הוא היה עושה ליצנות מכל דבר שבקדושה. הוא לפני שמת, הוא היה בבית חולים במחלה נוראה, בר מינן, לפני שמת, לילה לפני הוא עשה מסיבת עיתונאים, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. והוא אמר ככה, חבר'ה, מה הוא אמר במסיבת העיתונאים? אם הדתיים צודקים, אכלנו אותה. בשביל מה הוא אמר את זה? תגידו לי, בשביל מה הוא אמר את זה? אתם יודעים למה? כי הוא יודע שזה מת.